כתוב בזוהר הקדוש שציצית זה אור המקיף. מה המשמעות של אור המקיף? הכוונה שיורד ונחה לאדם רוח אלוקות, שמקיפה אותו בזכות מצווה ציצית. הוא מוסיף על זה ורבנו ואומר, ומה הפועל היוצא מזה? אז רבנו אומר, ציצית שמירה לניאוף, וניצול מעצות הנחש שהן עצות רעות של הרחוקים מעבודת השם. ועל ידי ציצית נמשך על האדם בחינת רוח חיים דקדושה, ונשלמים החסרונות שלו. וכשאדם נזהר במצווה ציצית, על ידי זה זוכים לתפילה ולתשובה בכל ליבו, מותיקים עדינים, וזוכים שיתגלו לו סתרי תורה. אומר רבנו כמה פשוט, במצווה שלכאורה מאוד פשוטה, לובשים ציצית, ועל ידי זה כמה מתנות האדם זוכה לקבל ולהשיג, רק בזכות הציצית שאדם לובש. ורבנו אומר שהחיים היומיומיים שלנו, הם מרחיקים אותנו במחשבה, בדעת, בהרגשת הלב, מרחיקים אותנו מהקדוש ברוך הוא. ברוך השם, החיים מאוד אינטנסיביים, מאוד עמוסים, מאוד לחוצים. יש לנו המון המון דברים שאנחנו חייבים לעשות במשך היום. ועל כן, האדם שוכח את הקדוש ברוך הוא. ועל ידי מצווה ציצית, האדם נזכר בכל רגע ובכל עת בבורא עולם. ויודע שהוא מלכותו בכל משלה, יודע שכל דבר שהוא רוצה לעשות ולהצליח, זה הכל צריך... צריך את עשיית הדשמיים של הקדוש ברוך הוא. ומצווה ציצית ממשיכה לנו את כל השמירה ואת כל המתנות האלה.